של סקווג'י. בואו נתחיל. טוב, אז הכתבתי את כל ההיפוך שלי לשידה, ויש לי שידה חדשה, שבה אני שמה את סקווג'י. טוב, וכמה זאת השידה? שקוראים שרון. פה יש לי את הדברים של, כאילו דברים שלי, פה סקוויג'י, ופה הדברים שלי, ועוד מעט יהיה לי עוד שידה כזאת שתהיה רק של סקוויג'י, כאילו פשוט תהיה יותר מגרות לסקוויג'י, ואני עשיתי הזמנה שהיא עוד מעט אמורה להגיע. בואו נתחיל. טוב, אז ביקשו 2 כפות יד, 1 עורר, 2 סטיץ', שמוליק וקובייה. בואו נתחיל. אני עשיתי הזמנה עם כוכב, עם בננה, עם מלא דברים. אז כדאי לכם באמת לעקוב ולראות מתי אני אעשה איתכם פתיחה. בואו נתחיל. אז 2 כף יד. יש לי כאן 3 קטנים, יש לי פה קטנים. פשוטים, העטיפה של זה נזרקה לפער בטעות. אין מה לעשות. אז אנחנו נתמודד עם זה. הנה 1. זה 1. 2. מסכימים. 1, 2. יורפתי. ופה בפסקית יש לי עוד. 2 סטיץ', 2 סטיץ'. סטיץ' ראשון. עכשיו כל הזה שלי במגירה אחת, כי המגירה הזו פשוט ענקיסטית. כאילו מלא דברים שצריכתי להכניס לכאן. אז זו מגירה באמת ענקיסטית. וכשאני אזמין עוד מלא, ושהשידה כזאת, עוד שידה כזאת, תבוא לי, כאילו, אם תגיע, אז אם יהיה מלא מגירות סקוויג'י. אז 2 כפות יד, יש. סטיץ' 1. סטיץ' 2. קובייה הונגרית. וגם הוספתי גם כפות יד וגם חטטול. אז הוספתי עוד 2 דברים. ובפעם הבאה יהיה עוד איזה 5 דברים, אני מאמינה 4. כל פעם אני אוסיף כמות של 4, 5. 3. כאילו משהו. עכשיו אומייגאד. כן, שכחתי, החור פה עדיין לא נסגר, אז תראו מה זה הפך. לכאן. זה ממש נעים. 2 יצאו. יותר נורא. טוב, בסרטון הבא אני אראה לכם את כל הסקוויג'י שיש לי, ואת מה שהוספתי. ביי, ואל תשכחו לעקוב ולחוץ על פעמון, ולתת לייק לסרטון, כי זה מאוד חשוב, וזה רק מראה לי כמה שאתם מעריכים. ביי.